טוב, בין יום השואה ליום הזיכרון ויום העצמאות, מתחדש כמו בכל שנה, ויכוח סביב האופן שבו תופסת, מציינת החברה החרדית את הימים האלה, לא עומדים בצפירה ולא צריכים להתנצל על כך, כפי שאמר העיתונאי ישראל כהן, העיתונאי החרדי ישראל כהן בסרטון שהוא פרסם בשבוע שעבר. אז האומנם אנחנו שואלים, הנה תיעוד נדיר, דברים שאומר מרן, הרב עובדיה יוסף, זכרו לברכה, בשנת 2011. תמיד צריך להודות לקדוש ברוך הוא. השיר על השם כי גמל עליי. גם כן אנו, ברוך השם. אנשים אומרים, חג עצמאות, מה זה חג עצמאות? חג עצמאות. אנחנו חושבים על הכל הדבר. לפני שירנו בשנה יהודית. מה היה פה? דטורי, אלה אנגלים, מה שאמר, שונאי ישראל. אבל אסור לנו להתכחש לנס שעשו לנו הקדוש ברוך הוא. יוני יוסף, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב לך ולצופים בבית. נכדו של הרב עובדיה יוסף. טוב, אתה קודם כל, אתה יושב מולי ואני מסתכל על פניך, ומי שמכיר קצת תמונות מנעוריו, מילדותו של הרב עובדיה יוסף, לא יכול להתעלם מהדמיון במראה שלכם, קודם כל. שנדמה למעשיו הטובים ולא רק למראהו החיצוני. וואו, זה יפה. טוב, באיזה סיטואציה הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, אומר את הדברים ששמענו קודם? את הדברים שהוא אומר זה בעצם ביום העצמאות. בבוקר, לאחר תפילת שחרית, מתכנסים בבית הכנסת שלו, שמתחת לביתו, מתפללים, והם רוצים לדעת, הם מתבוננים לראות מה הרב עובדיה יעשה ביום העצמאות. האם הוא ישבח את מדינת ישראל? האם הוא יתעלם? והרב עובדיה אומר את הדברים האלה, ובעצם מצהיר בצורה חד משמעית, מדינת ישראל היא דבר חיובי. במדינת ישראל יש דברים מעולים, מצוינים. עולם התורה כאן קיים. ועולם התורה קיים כאן בזכותה של מדינת ישראל, בזכות זה שמדינת ישראל קיבצה כאן המון יהודים. הוא לא מתעלם מחצי הכוס הריקה, אבל הוא טוען שחצי הכוס המלאה משמעותית, ועליה יש להתבונן. הוא מדבר על הממשלה היהודית, והוא מדבר על הנס שבהקמת המדינה. הנס זאת הגדרה שלו, בהגדרה הזאת הוא השתמש בעצם. הן הגדרה אחרת למאשר נס. אנחנו היינו מעטים מול רבים, אני מזכיר, היישוב הזמנה מעט יותר מחצי מיליון תושבים. אני מדבר על אנשים, נשים וטף וניצולי שואה וכל מיני אנשים שלא יכלו בדיוק לתפוס נשק, לאחוז בנשק ולהילחם. ובכל זאת, מעטים מול רבים, הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס, קומם לנו את מדינת ישראל, ועל כך הרב עובדיה אמר שצריך לומר תודה רבה. טוב, הסיבה היא שאנחנו מביאים את הדברים האלה של הרב עובדיה יוסף, וגם מקיימים את השיחה הזו, היא באמת בעקבות אותו סרטון שפרסם בשבוע שעבר העיתונאי החרדי ישראל כהן, סרטון שקומם הרבה מאוד חרדים, ששמעו את הדברים הנוראים שהוא אמר שם, שלא עומדים בצפירה ולא מקיימים דבר כזה או דבר אחר, ופשוט הרתיח אותם. הדבר הזה הרתיח רבים. אני אומר לך שה... רבים מתוך החברה החרדית, כן. כן, המיינסטרים החרדי, השדרה המרכזית של הציבור החרדי, בעצם מכירה דה פקטו במדינת ישראל, משתתפת במאמץ, במאבק הדמוגרפי. אני אומר, יש לנו כאן בין הירדן לים, ישנם יהודים ויש שאינם, והציבור החרדי מסייע. חלקה גם משרת בצבא של החברה החרדית. יש הליך מדורג, זה אי אפשר לבוא לפתע פתאום ולגייס את כולם. יש הליך מדורג ומבורך של גיוס לצבא במסגרות מיוחדות, ותוך שמירה על אורח החיים החרדי בתוך צבא הגנה לישראל. ואותו אחד מייצג מיעוט מאוד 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 שולי בציבור החרדי. כשאני אומר מיעוט שולי, כשאנחנו פותחים את ההיכל, כשהרב עובדיה לצורך העניין היה פותח את ההיכל בשבת, במעמד השיא של תפילת שחרית, לפני שמוציאים את ספר התורה, הוא היה מברך, עושה מי שברך מיוחד לחיילי צבא הגנה לישראל. לבוא ולומר משפט כמו, אנחנו לא מתפללים על החיילים, ודאי וודאי שזה הרתיח את כולם, כי כולנו, אני אומר, אנחנו נמצאים לפני יום הזיכרון לחללי צהל. פעם הגיע אל רב שלמה זלמן אוירבך, שהיה ראש ישיבת כל תורה ומגדולי הדור, הגיע אליו תלמיד ואמר לו, אני רוצה לנסוע לקברי צדיקים בצפון. הוא אמר לו, למה לך להרחיק לכת? אנחנו נמצאים כאן בשכונת בית וגן בירושלים, מעבר לכביש ישנו את הר הרצל, יש שם יהודים צדיקים שקבורים שם, גש לשם. אנחנו מדברים על גדולי הדור, אנחנו מדברים על המנהיגים של הציבור. אז לא צריך לקחת כל אחד שהוא קצת מקצין, ויש גם עניין לכלי תקשורת מסוימים,
לסכסך, להסיט, ולבוא ולומר שכולם ככה, כל החרדים לא עומדים בצפירה, כל החרדים. אני הסתובבתי עם אבא שלי ביום הזיכרון, לחללי צהל, ברחוב יפו בירושלים. הוא שמע את הצפירה, הוא עמד דקה ואמר שמה ישראל. הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שאלו אותו, מה הוא אומר על הצפירה? אז הוא אמר, הנה לנו דקה שאף אחד לא מדבר לשון הרע, לא מדבר רכילות, לא מדבר דברים בטלים, ומתייחד עם זכרם של קדושים וטהורים, חללי צבא הגנה לישראל, שאין מדרגה יותר גבוהה ממי שנהרג על קידוש השם, הוא נמצא תחת כיסא הכבוד, ומעלתו גדולה מאוד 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 מאוד, והרב עובדיה, הסבא שלי, העריך בזה, והעריך באלף בשבחם, והעריך אותם בעין, ו... ביטא את הדברים בכל צורה אפשרית. אז הנה, גם הדברים האלה היו צריכים לאמר, ערב יום העצמאות ועוד קודם, ערב יום הזיכרון. יונתן יוסף, נכדו של הרב עובדיה יוסף, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. תודה רבה לך, אמיר, לילה טוב.